תשמע, אני אסביר לך מה אני פחות או יותר רוצה, הבנתי ככה את הממש בדק חסוי. אנחנו עכשיו, אני בעצם בעבודה שלי ביום יום, מה שאני עושה זה מנהל מתחמים של תוכן שיווקי עבור ויינט. והיום אנחנו עובדים שיתוף פעולה כל הגופים של ידיעות תקשורת, גם ההקדמות הכתובה, גם הדיגיטל באינטרנט. יש לך כאילו המון המון סקטורים, מ-XNET, וכל האתרי בד שוויינט מכילים. ובעצם לאחרונה התחלנו לרקום שיתוף פעולה עם מיינט, שזה הגוף שמייצג את כל המקומונים בעצם, מתמקד בפר עיר, זה גוף שתוחזק על ידי וויינט, לבוא עם תוכן שיחבר את הקהל, את הגולשים, למועמד עצמו. מה זה אומר? אם זה יכול להיות רעיון אחד על אחד באולפן של וויינט, ולעשות איזשהו, אנחנו בונים את התוכן ביחד, זה יכול להיות סיור בעיר עם מענה לשאלות ותשובות של תושבים שאנחנו כמובן מכינים מראש. זה יכול להיות באולפן, אם יש שני מועמדים שרוצים להתאמת, או שלושה, או לא משנה מה, זה יכול להיות דבר כזה. זה יכול להיות יום בחיי שמספר את הסיפור של המועמד והקשר שלו לעיר, החיבור. איפה זה עולה? זה רק במיינט או גם בוויינט? איפה... הכל שאלה כמובן של מה שאתם רוצים ותלוי תקציב. ברמה העקרונית, מה שאנחנו מדברים, שאני מדבר איתך עליו, הוא מיועד לעלות בעיקר במיינט, בפייסבוק של מיינט, בעמוד הראשי של מיינט. זאת אומרת, מתורגת לעיר עצמה. צריך לבדוק אם זה רלוונטי בכלל. סדרי גודל. זה עולה עד הבחירות, אנחנו מקדמים את זה לפחות שלושה פעמים בעמוד הראשי של מיידי. אנחנו עולים את זה בפייסבוק לפוסט רציני, אנחנו מגיעים לאלפי, זאת אומרת, לאלפי חשיפות בפוסט. אפילו אפשר יותר מפעם אחת בפייסבוק, אם במיד הצורך, ושירגישו את זה. זה פועל סך הכל חדש, אתה מבין? זה כאילו, אנחנו נעשה טוב למועמד, זאת אומרת, אם זה לא עובד, אנחנו ניתן, זאת אומרת, אנחנו לא באים פה להקשות, המטרה שלנו שהוא יצליח. עכשיו, העלויות זה 12,000 שקל לרעיון באולפן, 15,000 שקל לרעיון חוץ. זאת אומרת, אם יוצאים איתו צוות צילום, החוצה, ומגיעים מהפרוז, הפקה לבחוץ, זה קצת יותר יקר. נגיד, אני תושב ראשון, איך אני רואה את זה? זה כתוב לי בגדול. יפה. כאילו, אני, אתה יודע... קודם כל, אנחנו יודעים... אנחנו כמובן לא מעלים שום דבר בלי אישור של אימי שלך או של המועמד או מי שמחליט על הנושא. או אתה או המועמד, מי שמתאמו מחליט, לפעמים אין להם זמן, אני כבר נגיד, כל אחד מהקפות שלו. אתם מאשרים גם את האייטם, גם את הכותרות,